Hey! טוב, תודה רבה, תודה רבה לתמר על הארגון של האירוע הזה, איך היה עד עכשיו? שומעים אותי? כן? היה טוב עד עכשיו? אוקיי, בסדר. קצת עליי, אלון ולאג'י, אני קו-פאונדר של אמפיפיי, זה סטארט-אפ שבעצם מייצר טק של האתר שלכם של המובייל, בגרסת אמפ, ומאפשר לכם לנהל אותו על גבי הפלטפורמה. את התשתית שלנו עשינו על Cloud Run עם סטאק של JavaScript, אז היום אני כזה רוצה להראות לכם פחות או יותר מה בערך עשינו, זה ממש לא יהיה דומה למה שאנחנו עשינו, רק בתשתית ובעיקרון, אבל ממש לא דומה למה שאנחנו באמת עשינו. ויש לנו מלאכה רבה, נתחיל קצת עליי, אני גם קצת באופן סורס, בקהילה, יש לי עוד סטארט-אפ שאני קו-פאונדר ואני גם מייעץ ליד שתיים, ואם מישהו צריך אז ייעוץ הזה יכול להגיד. אז טיפה על microservices, שמעתם הרבה, אבל אני דווקא רוצה להציג פאטרן שנקרא שאסיס פאטרן. מי פה משתמש במייקרוסרוויסס בעבודה? מי פה ישתמש בשאסיס פאטרן, יודע מה זה? הנה רק תמר. טוב, אז אני קצת אסביר לכם, שאסיס פאטרן בעצם זה מין השל אפליקיישן שלנו, או במקרה שלי זה סוג של ליב, שאמור להכיל לנו את כל בעצם את הבוילר פט לכל שאר המייקרוסרוויסס. זאת אומרת, אם יש לנו externalized configuration, אז יהיה שם, יש לנו את הלוגינג, health checks, metrics ו-distributed tracing. distributed tracing אנחנו מקבלים בחינם מ-Cloud Run, אז אנחנו לא נטמיע את זה פה, וגם metrics כרגע לא נטמיע. אז בעיקרון אני רוצה ליצור פה איזשהו, בוא נעשה ככה, נראה. בואו נשאיר מאחור שאם נצטרך להעתיק מהר, שיהיה לנו זמן, ונייצר פה איזה מונוריפו. כל מה שאני צריך בשביל לייצר מונוריפו זה פאקג' JSON עם שדה של private true, וזה כאילו קטע של ים, ונגדיר פה איזה שני workspaces, שאחד זה יהיה services ואחד זה הליפ שלנו. זה הכל, גם אפשר להוסיף לפרויקט פריטייר, שיהיה לנו יפה, מינוס T מינוס W, אנחנו נוכל לפרמט את זה, ובואו ניצור פה את התיקייה של סרוויסס, ואת הליב, ועכשיו יש לנו מונוריפו יפה. וכמו שאמרתי, קצת על השאסיס, ניצור לנו וורקספייס של שאסיס, הוורקספייס הזה, נפתח את זה פה, נעשה לזה אינית. אוקיי. אז ברגע שיש לי פה מונוריפו ויצרתי את הפאקט ג'ייסון הזה, בעצם זה אנחנו נוכל אחרי זה לעשות את זה require בשאר המקומות, לליב הזה, ומה שאנחנו הייתי רוצה, כי הסרוויסים שלי ידברו ב-HTTP, אז אנחנו צריכים אקספרס, ואנחנו צריכים איזה HTTP לוגר, שזה יהיה דיבאג, מורגן, סליחה. אנחנו צריכים לוגר, שזה אני אשתמש בדיבאג, זה כאילו מה שנקרא הלוגינג שלנו, ותכף אנחנו נעשה את שאר הדברים, בוא נעשה body parser. נוסיף את זה. אוקיי. והכנתי גם איזה גיסטים שהם כזה פאבליק, אחרי זה תוכלו להיכנס אליהם, ובעצם בואו אני אעתיק את זה כדי שלא יהיה לנו הרבה זמן, ונעבור על זה ככה די מהר. כן. מה אתה רוצה? טקתי במצב, באתי למקום לא נכון. ויופה. פה. בואו נעביר את זה לפה. בואו נעבור לזה ככה די מהר. אז אמרנו יש לנו את האקספרס, בואו גם ננקה את הכל. זה לא גיט, לא משנה. אוקיי, בסדר. קטנות מודוס, אני לא יודע מה עשיתי שם.
אז אם נסתכל כאילו יש לנו את האקספרס, בדי פרזר, נניח אנחנו גם יכולים להביא את הלמט וקורס, כדי לעזור לנו לקורס אוריג'ין, הלמט וקורס, קומפרשן, בדרך כלל צריך, שאסיס עד הלמט קורס קומפרשן, תמיד הקופי עושה בעיות. יופי, ומה שאני עושה בעצם, אני בשאסיס אנחנו מייצרים איזשהו קונטקסט, כי אני מייצר פונקציה של create, זה מייצר לי איזשהו קונטקסט, אוקיי? והקונטקסט הזה, אני בעצם מייצר פה את הלוגים שלנו עם הקונטקסט, כזה אנחנו נראה לכם איך אני משתמש בזה, אני מייצר לנו כאן כזה לוגר ל-errors ולוגר מדברים מתוך השאסיס, ואתם יכולים לראות שהשאסיס מתחיל, אני מאתחל אותו עם מה שאני רוצה, ואז אני מאתחל פה את האפ של האקספרס, אני מפעיל את הפרוקסי, שם את ההלמט, שם את המורגן של ה-HTTP, שם את הקורס, את הקומפרשן, את המידלוורס שלנו, ועוד אחד, ואחד הדברים שחשובים בשאסיס, אם נחזור, זה health checks, כן? אז לוגין סגרנו, כן? אנחנו, הדבר השני שאנחנו רוצים זה health checks, אז אני מכין כאן את ה-health checks, שלרוב זה על קוברנטיס או על cloud run, זה ה-endpoint שצריך בשביל ה-health check, צריך את ה-slash ואת ה-health, וזה המידלוור שאני אעשה, אני אכין פה עוד מידלוור שאנחנו תמיד משתמשים של not found handler ועוד error handler לאפליקציות אקספרס שלנו, וכאן אם אתם מכירים את הבוילר פלט של אקספרס הוא עושה איזשהו normalize port, ואז יש לי כאן עוד פונקציה של server start שמחזירה פרמיס, והיא מתחילת את הסרבר שלנו עם הקונפיגורציה ומקשיבה, ואם צריך, אם יש לנו שגיאות, אנחנו מטפלים גם בשגיאות, אם יש לנו אנקות exception או rejection אנחנו מטפלים בזה, ומייצים את זה חזרה לתוך כל הדברים שלנו. הדבר הבא שאנחנו נצטרך זה centralized configuration, בשביל שהשאסיס שלנו יהיה די מושלם, אז אנחנו ניצור לנו כזה, גם עוד workspace של config, בסדר? והקונפיג הזה יהיה די פשוט, הוא יחזיר לנו מה שאנחנו באמת רוצים. אינדקס. נניח אנחנו רוצים את הפורט, שזה יהיה process n port, או 8080, זה הדיפולט בקלאוד רן, שיהיה גם דיפולט אצלנו. מה אנחנו צריכים? אני הכנתי פה עוד כמה דברים ונוכל להעתיק אותם מהקונפיגורציה, עוד כמה דברים שאנחנו נצטרך, בוא נשים את זה, יש לנו פה, יהיה לנו עוד סרוויסים, יהיה לנו פרזר וסקריפר, את ה-N שלנו, ועוד שני פרמטרים בשביל הסקריפר שלנו, ועכשיו יש לנו את ה-Centralized Configuration, אנחנו רק בשאסיס נתקן את זה ולא נשתמש בפרוססים, ונעשה פה const config שווה require config, אני יכול לעשות את זה ככה, ונשנה פה פשוט מאוד במקום פרוסס N, נעשה config N, ואיפה שיש process.env נתי הפורט, אז נעשה config.port שייתי, זה הדבר האחרון שיש לנו, אוקיי? עכשיו הסרוויסים שלנו, סרוויס אחד יהיה לנו סקריפר, סרוויס אחד יהיה לנו פרזר, וסרוויס אחד יהיה לנו API, ואני קצת אסביר מה אני רוצה לעשות פה, אוקיי? מה שאני רוצה לעשות פה, אני רוצה לעשות את זה endpoint public של API, שאני מעביר לו URL, הוא הולך למיקרוסרוויסס שלנו בסקריפר, הולך לאתר שביקשתי ממנו, עושה לו סקריפ, ככה אני יכול לתמוך גם באתרים שהם פוסט דום, לאו דווקא רק אתרים שהם כתובים בפרידום, זאת אומרת אם זה כתוב בריאקט או אנגולר מבחינתי זה סבבה, כי אני עושה את הסקריפ פוסט דום, ואז אני שולח את זה לפרזר, בפרזר מה אני רוצה לעשות? יש איזו ספרייה שנקראת Postlight Mercury Parser, מה שהיא עושה, היא לוקחת מדף מסוים את ה-meaningful content שלו, ומחזירה כזה JSON נחמד עם מה יש בדף, ואז כאילו אפשר, נניח, זה בערך מזכיר את מה שאנחנו עושים,
כי אנחנו בעצם כאילו כן מפרקים סמנטית את הדף, ומייצרים ממנו את הגרסה שלו באמפ, אוקיי? אז פה אני כן לוקח את הדף, לוקח את המינינגפול קונטנט שלו, ואז אני מחזיר את זה ב-API, אני יכול לעשות מזה מה שאני רוצה. אני יכול להחזיר גרסה אחרת של האתר, נניח באמפ, אני יכול להחזיר גרסה אחרת של האתר כבלוג, אני לא יודע, ככל דבר אחר, מצורב שונה וכו' וכו'. אז זה בערך מה שהייתי רוצה לעשות עם המייקרו סרוויסס שלי. אוקיי, ומה שהייתי רוצה להראות, כאילו איך אני משתמש בתוך, בתוך השאסיס הזה שלנו. אז בסקרפר נניח, יש לי קונטקסט, שהקונטקסט יהיה דומה בכל דבר. בקונטקסט אני עושה קריאט מהשאסיס, אם אתם זוכרים. אני לוקח מהפאקט ג'ייסון את הנאם, כל אחד נאם, ואז הוא ייתן לי קונטקסט לפי הפאקט שאני נמצא בו, זה מאוד נוח. ואת זה אני אייצא. באפ שלי, אני אביא את כל מה שאני צריך מהקונטקסט, אוקיי? ועכשיו אני נמצא בתוך הקונטקסט של זה, זאת אומרת כל הלוגים שלי הם עם הקונטקסט של האפליקציה שלי, ואז אני מייצר פה את המידלוור של ההלצ'ק, אני פה מביא את המידלוור של הסקרפר שלי, תכף אנחנו נראה אותו, ואז את המידלוור של, אם לא מצאתי, נת פאונד הנדלר ואירור הנדלר, אז זה מאוד נוח עכשיו לייצר מייקרו סרוויסס, בלי כל פעם להתחיל מחדש לעשות בוילר פלט של אקספרס. ואני כבר מקבל מתנה את כל, את כל מה שהיינו צריכים, את הלוגינג, את ההלצ'קס ומטריקסים צריך וכו' וכו'. ה-www שלי באקספרס זה בעצם מה שמתחיל לי את הסרבר ומאזין לפורט, אז אני לוקח מהקונטקסט את הסרבר סטארט, ואני פשוט מתחיל את הסרבר עם האפ שלי שיצרתי כאן. עד כאן יש איזה שאלות, זה ברור. כמה סרוויסים יש לך עכשיו? שלושה. כמה סרוויסים יש לי? שלושה. יצרנו שלושה, לא יותר. מה שאני הולך לעשות, אני חושב end point של פוסט, אוקיי? שאני בונה למייקרו סרוויסס הזה בפוסט, הוא ילך לסקרפר שלנו, ויקח את ה-URL מהבאדי, ויעשה סקרפ ויחזיר את התוצאות. בואו נסתכל על הסקרפ. זה פאפטיר, פשוט, אם מישהו מכיר, שאנחנו פשוט מעלים פה דפדפן, פותחים טאב, הולכים ל-URL, ומחזירים חזרה את ה-HTML. אוקיי? עד כאן זה מובן? יופי. עכשיו הסרוויס השני שלי זה הפארזר בעצם. אני רוצה אחרי זה מהסקרפר לפנות לפארזר, או מה-API, מה שאני אחליט, אבל נגיד אני רוצה service to service מהפארזר, ומה שאני רוצה לעשות, אני רוצה ללכת, לקחת את ה-meaningful content של הדבר הזה. אז כמו שאתם רואים, המבנה אותו מבנה, יש לי את הקונטקסט, זה אותו דבר בדיוק, יש לי את האפ שזה אותו דבר בדיוק, רק מפה מה שאני לוקח זה את הפארזר, את הפארז, אנחנו נלך וניקח פה את הפארזר, ובאנד פוינט שלי זה אותו דבר, כשאני עכשיו מייצא פה גם URL ו-HTML, כי קיבלתי HTML מהסקריפר, ואני מביא את הריזולט מהפארזר. הפארזר שלי פשוט הוא לוקח את המרקורי הזה, והוא פשוט מביא את המינינגפול קונטנט, וזה מה שאנחנו נחזיר בסופו של דבר ל-API. עכשיו ה-API שלי, בואו נבנה את האמפוינט שלו, שלפי דעתי הוא יהיה מאוד מאוד פשוט, בואו נקרא לזה API, ואמרנו, קונסט זה יהיה בבקשת פוסט, אז נעשה create, שווה, וניקח מהבאדי את ה-URL אוקיי, ריק נקודה באדי ובואו נשים לנו פה אקסיוס ועכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נלך לסרוויס שלנו, wait axios.post, נלך לפארזר שלנו, ונעביר אליו את ה-URL. הוא ילך לעשות את הסקריפ, ילך לפארזר ויחזיר לי חזרה את התוכן שלי. ואז אנחנו אמורים לקבל פה את הדאטה של ה... מודול exports create
ואז נסתכל בקונפיג, גדרנו את הפרזר, כן? יכול להיות. מה חסר לי? נכון? בסוף היינו יודעים על זה. const config שווה require config. בסדר? ועכשיו אני יודע מה הפרזר שלי. וגם זה חייב להיות בקונפיג, כי תכף תבינו, כי בקלאוד רן אני צריך להעביר את הסרוויס. עכשיו, בקלאוד רן יש קטע, זה לא כמו בקוברנטיס. בקוברנטיס אני צריך, יכול לעבור סרוויס או סרוויס מתוך ה-load balancer הפנימי שלו. יש לו DNS פנימי, בקלאוד רן לא, אני צריך להעביר את ה-URL של הסרוויס ולקבל טוקן כדי שזה יהיה סרוויס או סרוויס שזה secured. ואז יש לנו משהו מצחיק כזה, אני פשוט מאוד ליפ קטן שאני כתבתי, שכל מה שהוא עושה הוא מקבל את השם של הסרוויס, הולך ל-URL המצחיק הזה שהם נותנים, כן, עם הסרוויס, ואז אנחנו מקבלים טוקן. אוקיי? אז בגלל שאני, הסרוויסים האלו הם פרייבטים, אני אהיה חייב לקחת את הטוקן, token שווה require cloud run slash token, ופשוט פה אנחנו ב-options, אנחנו נעביר ב-headers, אנחנו נעביר את authorization header, כן, עם bearer token, עם bearer שיהיה פה את ה-await token. wait token, כשאנחנו מעבירים את את הסרוויס, שזה הפרזר. אותו דבר שאני הולך מהסקרפר לפרזר, הוא גם אני רוצה לסגור אותו, לעשות אותו סרוויס to service גם כן secured. אז שאני אלך פה לעשות את הסקרפ, יש לי פה את הריזולט html ואת ה-URL, אני עכשיו אלך אל ה... על הסרוויס של const שזה require axios וגם token נביא const token require cloud run slash token. אז קודם כל הבאנו את הריזולט מהסקפר, ועכשיו נלך כאן data שווה await axios post לפרזר עם URL ו-HTML, בסדר? זה מה שאנחנו מחזירים מהריזולט. require config. config parser URL HTML, ואנחנו אמרנו שאנחנו צריכים טוקן בשביל זה, כי אנחנו הולכים לדבר service to service. ברר דולר טוקן עם הפרזר. מעבור טיפה על הכל? או שהכל ברור? רוצה להחזיר דאטה. לא, את הדאטה אני רוצה להחזיר. כבר לא מעניין אותי פה על זאת. אני מהסרוויס הזה, מחזיר את הדאטה. אז כזה ריקאפ קטן, עשינו מונוריפו של הפרויקט שלנו, של המייקרו סרוויסס שלנו, יצרנו לנו איזה שאסיס, שהשאסיס זה פאטרן של מייקרו סרוויסס, שמכיל את ה-external configuration, זה הקונפיג שעשינו. פה אנחנו נשתמש בנגיד ב.env או ב-env variables מתוך הקלאוד רן, אבל נניח בצלחם הפרודקשן תשתמשי בוולט או משהו כזה שמביא באמת את זה לפי הסביבה, הכל אינקריפטד והכל, ועולה אז עם הסרוויס שלכם, עם ה-Environables הנכונים. אנחנו עושים פה את הלוגים שלנו, זה הכי חשוב, עשינו את ה-Health-Check שלנו, כן? והכנו גם את הבוילרפלט של ה-Express Application שלנו, של הסרוויסים שדברו אחד עם השני. יצרנו כאן ספרייה קטנה שמביאה את הטוקן של Cloud Run, עם הסינטקס שלהם. ויצרנו את ה-Centralized Configuration שלנו עם ספרייה של קונפיג. אגב, זה מאוד נוח לעשות את זה ככה, כי יש לנו איזה same configuration ל-local development, ואנחנו לא חושפים פה שום מידע פרטי.
אם אנחנו עובדים עם דוקר ועם דוקר קומפוז בדיבלופמנט, זה מאוד מאוד נוח. יצרנו שלושה סרוויסס, API, שמשתמשים כולם בשאסיס, וה-API בעצם בא עם בקשת פוסט, ו... אתה באמת צריך לעשות ככה, נכון? כל אנחנו צריך להחזיר בטריי קאץ', אם יש לנו שגיאה, היינו רוצים לתפוס את זה עם ה... עם האירו הנדלר שלנו בשאסיס. אז ה-API בעצם מה שהוא הולך, הוא הולך לסקרפר, נטעיתי וזה לא לפרזר, הוא הולך לסקרפר, מביא את הטוקן, והסקרפר עצמו עושה סקרייפ, מוקח את ה-HTML, ופונה אל הפרזר. הפרזר הוא משתמש בספרייה ה... האי לקחת את ה-meaningful content, מחזיר את זה לסקרפר, הסקרפר מחזיר את הדאטה וה-API אמור להציג, אני לא יודע, לא בדקתי את זה, לא יודע אם זה עובד. אוקיי, זה השלב של הקוד שלנו והבנייה כאילו של ה-developer שלנו. אוקיי, השלב הבא שלנו זה לעשות dockerize לאפליקציה שלנו ולעשות את זה deploy ל-cloud on. אז קודם כל שמתי גם בגיסטים שלי כאן איזה docker פייל בשביל להריץ פפטיר, שזה כאילו מהדוקומנטציה של גוגל, של הפפטיר עצמו, זה הדרך הנכונה, הכי קלה ונכונה להריץ את זה, עם עוד כאן שלושה environables שאומרות בתוך הדוקר שאני לא צריך להוריד את החומיום ולהשתמש באקזקיוטיבל הזה. ואם אני לוקח פה את הדוקר, סליחה, של הסקרפר, אז זה אותו דבר, והאפ שלי, אני מייצר פה workdir, לוקח, מעתיק את הפקד JSON והפקד lock, JSON והיארן lock, לא זה, יארן lock, אני מעתיק את זה לסרוויסס קרפר, אוקיי? ואז אני מריץ יארן, ואני מתחיל את ה-workspace שלי. עכשיו אותו דבר, אנחנו יכולים לייצר דוקר כזה לפרזר, בוא נעשה, טוב, from node 12, ואז נעשה workdir app, ונעשה copy מ-services parser, package json, ו-services parser, yarn lock, תמיד אני לא צריך את זה בכלל, אני צריך להתיק תמיד את ה-package json הראשי, ולא מה-services, הטעות שלי, את ה-unlock מהראשי, אני במונורי פה. בסדר? בואו נתקן את זה גם שם. טוב שעליתם על זה. אנחנו מתיקים את זה ל-app. בסדר? ואז אנחנו מריצים yarn. בשביל שיתקין את כל ה-dependency של המונורי פה. ופה אני צריך להריץ את ה-workspace של הפרזר, נכון? להגיד לו קופי לאן. כן. אמרנו שצריך לעבוד. נעביר פה את הקונספט. אותו דבר נעשה את זה גם ב-API. עכשיו ככה יהיה לנו את כל ה-services. רק שפה נעשה API. רק עוד דבר קטן ששכחתי לעשות, אחרי שעשינו יארן. זה לא, אני צריך להתיק גם את כל התוכן. אז זו, אני לא אעשה את זה ככה. אני אעתיק את כל התוכן. אז אני אעשה יארן ואני אתחיל, בסדר? נראה לכם אחרי זה מה אני עושה אצלי. כדי שיהיה לי את הקש הזה של ה-dependencies. אני מעתיק פה את כל התוכן, עושה יארן ומריץ. אני מעתיק פה את כל התוכן, עושה יארן ומריץ. מעתיק פה את כל התוכן. עושה יארן ומריץ. עכשיו מה שאנחנו נצטרך לעשות זה לבנות את הדוקרים האלו. סליחה? אמרנו שזה לא חייב לעבוד. יאללה. איך זה היה? עוד לוגין?
עשינו לוגין עם ה-G Cloud. זה מה שאני אוהב בגוגל קלאוד, שזה מאוד מאוד נוח לעבוד עם זה. ועכשיו אנחנו נעשה G Cloud init, ואז הוא ישאל אותנו איזה פרויקט אנחנו רוצים להשתמש. יצרתי יצרתי כאן JSL 0.2.20, ועכשיו אני יכול לעשות בעצם build לדוקרים שלי. בוא נעשה דוקר build מינוס T, אנחנו נעשה gcr.io / הפרויקט JSL 0.2.20, נכון זה הפרויקט? JSL / 0.2.20 / השם שאנחנו רוצים, ואתם יכולים גם להוסיף פה את ההש לכם של הקומיט כדי שיהיה לכם יותר נוח, וכמובן נראה לכם גם אחרי זה איך זה עובד באמת אצלי ב-continuous integration. ואנחנו צריכים להגיד שהפייל שלנו זה services, scraper, docker file, והקונטקסט שלי זה הכל. במקום הנכון, docker build minus tgcr.io jsl scraper minus f services scraper docker file. נכון. gcr.io jsl 0.2.20/ אמרנו scraper minus f services scraper docker file, והקונטקסט זה הראשי. הוא ייקח את יכין פה את כל הדוקר הזה, יעתיק את האפ שלנו, יריץ ים, ואז נוכל לדחוף את זה לקלאוד רן. עכשיו נוכל לעשות פה דוקר פוש לטאג שעשינו, gcr.io scraper. אני חושב שפה היינו צריכים לשים לו זה, ושאנחנו רוצים שבאמת זה יעבוד, workspace scraper add, אנחנו צריכים puppeteer, ואנחנו צריכים axios, נכון? ואנחנו צריכים ב-API, בפארזר אנחנו צריכים את החבילה הזאת, שמתי אבל לא שמתי אקסיוס. אנחנו צריכים אקסיוס פה? לא, אנחנו לא צריכים פה אקסיוס, זה רק החבילה הזאת, וב-API אני צריך אקסיוס, נכון? API add אקסיוס, כן, זה כל מה שאני צריך באמת שזה, כדי שזה יעבוד. אז אפשר לעשות פעם build לסקריפר, ופה אפשר לעשות ביד ל-API מינוס T gcr.io jsil 0.2.20, וזה יהיה אמרנו פארזר, נכון? מינוס F services, זה לא משנה, services פארזר docker file נקודה, ובואו נבנה פה את ה... הוא לא שם לי עדיין את הדיפנסי שם, הוא לא סיים לי שם את הזה, נעשה את זה פה, כן, פה את הדוקר בילד. מינוס T, מחובר עם הטלפון אז אני לא יודע מה,
JSIM 0220 API נוסף סרוויסס API דוקר פייל. יופי, בוא נדחוף את הפרזר, בוא נעשה לפחות אחד פרזר. זה לא הצליח לי. בוא נראה אם דחפנו את זה. כמה זמן יש לי? מינוס. אני במינוס? אז בוא נעשה את זה פשוט. באופן עקרוני, ברגע שעשינו, נראה לכם ממש את הסטייג'ינג שלנו, שתראו. נראה לכם את הפרודקשן, כי שם. טוב, אז בקיצור, כאילו זה הקלאוד רן, אנחנו פשוט מעלים כל אחד, אז אינטרנט יש לנו פה סקרפר ופרזר, שזה משהו ב-API, זה ממש דומה, וכשאתה מעלים לקלאוד רן, הוא נותן לכם אפשרות גם לרוויז'נים, הוא נותן לכם פה גם אפשרות לעלות environment variables, שזה ה-centralized configuration שלנו. עוד דבר, יש לכם permission בקלאוד רן, ונניח פה הסרוויס הזה הוא סגור, אז הוא יהיה unauthenticated להכל, אנחנו יכולים לראות את זה אולי פה, authenticated, אוקיי? למשל הסרוויס של ה-API, אם אנחנו נסתכל פה, הסרוויס של ה-unauthenticated, זאת אומרת יש גישה לכולם, אוקיי? עוד דבר קטן, ברגע שתחפנו את האימג'ים, אצלי יש אמפיפיי, יש לי פרויקט טאג של אימג'ס, אז כל האימג'ס נמצאים שם, אפשר לראות את כל האימג'ים שהבילד עשה, אז אם ניקח את הסקריפר נניח, אפשר לראות את ההיסטוריה של כל האימג'ים, ופה גם יש טאג עם ההש שבגיט, אז אני יודע בדיוק איזה גרסה דטרמיניסטית יש לי בריפו, ואני רוצה להראות לכם עוד דבר קטנצ'יק, את ה-CICD, וב-CICD, אני יכול להגדיר לריפוזיטורי שלי, נניח הסקריפר, אני יכול להגדיר לו שרק אם זה יהיה, אם משהו השתנה לי בתוך סרוויס הסקריפר, יעשה טריגר לדבר הזה, ואז הוא ייקח את ה-Cloud Build Configuration File, שזה כל הפקודות האלו שכתבנו אותם עכשיו ידנית, הם שם, והוא יעשה Build ו-Deploy רק לדבר הספציפי הזה, אז זה מאוד נוח, וגם יש לכם עכשיו מאות בילדים, אתם יכולים לראות שהוא עושה את זה פרללית, ובעצם הזמן של הבילד של כל האקוסיסטם שלכם יהיה הבילד הכי ארוך שהיה פה, זאת אומרת זה באמת, כל הבילד של, יש לכם אפילו מאות מייקרו סרוויסס, זה ייקח לו יותר מ2.5 דקות נניח, אוקיי? כל הבילד והדיפלוי, זה מאוד מאוד נוח, אני ממש מרוצה מהקלאוד בילד של גוגל, ומה טוב בקלאוד רן? שקלאוד רן בעצם זה סרוורלס, אז אם אתם עושים מערכות שהן דיסטריביוטד, אז Cloud Run הוא ממש מתאים, הוא פשוט מה שהוא עושה, הוא כשיש בקשה הוא מעלה את הקונטיינר, מריץ הסקריפט וסוגר, אוקיי? אבל הוא גם חכם, הוא יודע להשאיר את זה חם, כאשר צריך, זאת אומרת יש לו cold start, ואז כשנכנסים הרבה בקשות הוא יודע להשתמש באותו קונטיינר, ובדפולט הוא נותן 1,000 מכונות עם 80 concurrent, אז הסקייל הוא כמעט אינפיניטי, כן? כאילו, ואז אפשר לבקש עוד משאבים. וזה אינפיניט סקייל בלי בכלל להגדיר שום דבר. אנחנו הכל עושים בתור דיבלופרס, לא צריך לחב להתחיל לנהל קלאסטרים וקוברנטיס וכל מיני סיקרטס וכל מיני דברים כאלו. אני מבטיח שאני אשים בנוט שלי, אני אעלה את הפרויקט הזה שתראו אותו, וגם אני אשים אותו בגיט, ותוכלו לשחק עם זה ולראות איך הכל עובד. ותודה רבה לכם.